תוכנית הבוקר של הטלוויזיה הישראלית, ספורט שישי. שלום לכם, מאוחר מאוחר בלילה, וזהו משדר ספורט שיבשך קרוב ל-20 דקות. הנושא, כדורגל, גביע העולם באיטליה, ממש בשער, ומשחקי ההכנה מעוררים עכשיו עניין גדול. וגם אנחנו שותפים לסיפור הזה, נבחרות ברית המועצות וארגנטינה יהיו כאן בחודש הבא, וכך נוכל להרגיש משהו מקדחת גביע העולם, גם ברמת גן. השבוע ביקרה כאן רומניה, עוד נבחרת מהבית של ארגנטינה וברית המועצות, ואם הם חיפשו אצלנו תוספת ביטחון, הם קיבלו מנה גדולה מנבחרת ישראל. איצטדיון קריית אליעזר בחיפה ערך את המשחק רומניה נגד ישראל, ומשדר יורם ארבל. נבחרות ישראל ורומניה עולות לכאן הדשא המטופח של קריית אליעזר. קהל קטן אבל מאוד עליז, רובו אוהדים של נבחרת רומניה, העושה צעדי הכנה לקראת המונדיאל באיטליה. יש לה קבוצה רומנית שני בלמים גבוהים וחזקים, מסתבר שגם מהירים, פופסקו ואנדוני. הכדור שמספר 11 לופו. הרבה התקפות מתחילות בשחקן הזה, השאיר אותו לקפטן. שוב לופו, שולח קדימה יפה מאוד את סבאו לתוך הרחבה, זה מצב מסוכן. וסבאו מכין, והכדור בפנים. אחד אפס לרומניה, לאחר 5 דקות, הכובש הוא מספר 10, גיאורגי חג'י. לאחר התקפה טובה מאוד של סבאו. סבאו הצליח לפרוץ ימינה במהירות כל כך גדולה, אף אחד מהנבחרת שלנו לא הצליח לתפוס אותו, ואל כדור הרוחב מגיע מהר מאוד הקפטן חג'י, שמכניס את הרגל, והסייג נכנע. רומניה 1, ישראל 0. כאן מצוין סבאו, כדור יפה עכשיו לחג'י, וחג'י מכניס פנימה, זה מצב לשער, והשופט שורק לעונשין לזכות נבחרת רומניה. הפריצה היא של רדוצ'ויו, העבירה של הסייג. וכך, עם תחילתה של הדקה ה-14 למשחק, נבחרת רומניה יכולה לעלות ליתרון של 2-0. בועט חג'י. עושה את זה בדרך כלל טוב. הסייג הצליח ללטף את הכדור ולא יותר. 2-0. כדור חזק של גיאורגי חג'י, שחקן סטיאווה אל הפינה הגבוהה. הסייג יצא בזמן אבל רק נגע. מספר 8 הוא תימופתה, לא משחק הרבה, עכשיו הוא טועה, וזהו סיני. וסיני מחטיא. הזדמנות כזו לא נופלת בכל משחק. חבל, דקה 25 למשחק, הזדמנות טובה מאוד למשה סיני לצמק. הוא מקבל מסירת מתנה מדניאל תימופתה. אחר כך מטעה את השחקן שלו ובועט. ומחטיא. הנה חטיפה, זה צריך להיות שער, ודודי לא מאמין למה שקרה לו. ההתקפה עדיין של ישראל, עכשיו נבלם עופר מזרחי בעבירה. אפרים דודי מהפועל באר שבע, האיש בתמונה עכשיו. מסתדר לו מצב, יוצא מן הכלל, למעוץ את הכדור ברשת. ומה שיוצא, כדור חלש. ההגנה הרומנית יכולה להרחיק לפני שהוא הולך פנימה כמו שצריך. יורם כהן משחק טוב עכשיו. מסירה יפה מאוד למזרחי. למזרחי עובר טוב, עכשיו צריך לבעוט בשמאל. 0.5 מטר מן העמוד. הגדול של פופסקו נותן אותו למספר 11 לופו, דנוץ לופו. טבלה קטוש. זו מסירה יפה של לקטוש. חג'י מכין, סבא הוא גומר, ו-3-0. הנה לקראת סיום המחצית, ממש שניות אחרונות של המחצית הראשונה, נבחרת רומניה עולה ל-3-0. השער של מספר 5, יון סבאו, במשחק החמישי שלו לנבחרת רומניה. 3-0 לרומנים. בלימה טובה של יפתח הלוי. כדור של סיני עכשיו.
כספי מזרחי מחליף כיוון. הנה מסירה יפה מאוד לארוני, השוער יוצא והכדור לתוך השער ויפנים, ואיתן אהרוני כובש. לאחר 28 דקות במחצית השנייה, איתן אהרוני, שחקן הפועל כפר סבא, כובש שער מצבק. השוער ליליאק נכנע להתקפה מתפרצת של נבחרת ישראל. אשר עופר מזרחי, שלא הרבה למסור היום, מוסר כדור יוצא מן הכלל איתן אהרוני, לשעבר המגן הימני שלו. אהרוני רואה את ליליאק יוצא, אומר מה שלומך, שולח את הכדור, והכדור נוסע פנימה. ושער יפה. 3-1. מהלך טוב. רומני מתחילים עכשיו עם אנדונה. מסירה יפה מאוד לפופה. נצטרף עכשיו דומיטרסקו. כדור יפה לסבאו. מוז'נאי. והכדור בפנים. למי יזקף השער? אולי למוז'נאי. מוז'נאי. מספר 16, ז'ולט מוז'נאי מסטיאווה, במשחק ה-18 שלו בנבחרת, קובש שער יפה ומעלה את רומניה ליתרון של 4-1. Ha fosto vittoria clara, spun eu, contra unei echipe ambițioase, tinere, dar echipa noastră, pregătindu-se pentru campionatul mondial, sigur, cu câteva valori incontestabile în formație, am reușit să învingem o echipă, încă o dată accentuez, o echipă de perspectivă, o echipă bună al Israelului. Prima întrebare, Gheorghe Hagi, este care sunt șansele ca anul viitor să joci, să evoluezi într-o echipă europeană bună, de exemplu în Italia? Șansele, ce privește dezlegarea din țară, plecarea din țară, cred că nu înseamnă nicio problemă, dar trebuie să vină echipe să mă ceară, nu? Deci, astea sunt șansele, atât timp cât o avea ofertă, voi pleca sigur. Da, s-a publicat că aveți oferte și chiar oferta cea mai mare este de la Milan, echipa nu, din Italia. Mă rog, nu știu, oferte, poate știți dumneavoastră, eu nu știu nimic. Sunt probabil zvonuri care or fi și oferte, dar deocamdată n-am discutat.